כמה מכם אוהבים לסדר את הבית? לא, אני מתכוון, ממש נהנים לעשות את זה. אני יודע שעבור רבים זו משימה כלל לא פשוטה. מה שקשה עוד יותר זה לשמור על הסדר אחרי שסיימנו. אבל אנחנו עכשיו הזמנו לכאן את שרון ברנע ואת עמית תשמח, והם כל כך אוהבות לסדר, שזה הפכה להיות העבודה שלהם. זה מה שהן עושות. באות אליכם ומסדרות את הבית. תסבירו לי, בשיחה מקדימה אמרת לי שאתם אוהבות את העבודה שלכם. ממה בדיוק אתם נהנות? זאת עבודה עם סיפוק מיידי. אנחנו נכנסות לבית שהוא מבולגן, יוצאות בסוף יום עבודה, רואים בדיוק מה נמצא, איפה נמצא, הכל מסודר, כמו שצריך, מאורגן. יש סיפוק במקום. את יודעת, במקרה הזה, גברת תשמח, נפנה אלייך, תמיד צריך לשאול, איפה התחילה הבעיה אצלכם? איפה נוצר הבידול ביניכם לבין כל האוכלוסייה? נתחיל עם זה שאנחנו חושבות שהבעיה שלנו היא לא בעיה. אנחנו רואות את הבעיות במרכאות אצל אחרים כשאנחנו נכנסות ויש בלגן שאי אפשר לצאת ממנו, והשאלה שאנשים שואלים את עצמם, איך מתארגנים? וכשאנחנו נכנסות לבית של אנשים, אנחנו מיד רואות את הארגון בעיניים שלנו עוד לפני שסידרנו. ואנחנו עוברות חדר לאט לאט עם הלקוח, ועוזרות לו להתארגן מחדש על כל מה שיש לו בתוך הבית, ועוזרות לו במקביל להוציא דברים שכבר מזמן לא השתמשו בהם. אז למרות שההתמחות שלכם היא לא פנק שווי, אז אחד הכללים בפנק שווי זה להעיף את הדברים המיותרים. מה שאתה לא משתמש בו, להעיף אותו. אבל הפרידה היא נורא קשה. לא רבים איתכם. איך אתם משכנעים אנשים להיפרד מדברים? בדרך כלל מי שכבר מתקשר אלינו, עשה את הצעד הראשון, הוא יודע שהוא עומד להיפרד מהדברים שלו ושהוא צריך לעשות את השינוי. אחר כך זה כבר משא ומתן תוך כדי עבודה. תראו רגע, אני רוצה רגע, עמית, שתנסי להכניס אותנו עכשיו לתוך בית הכי מבולגן שראיתם, בלי שמות, אבל תארי לנו איך נראה בית כזה כשאתם נכנסים אליו. בית שנכנסים אליו מבולגן, מה שנקרא... הכי מבולגן שהיינו. הכי מבולגן שהיינו בו, זה בית שיש כסף על הרצפה זרוק. כן. ניירות טואלט מכינוחים של הלילה שלא הועפו לפח. דברים שאמורים להיות במטבח ונמצאים בחדר שינה. ומה שעושים פשוט זה קודם כל נשמים עמוק וחושבים לאן רוצים להגיע בסוף היום. וביחד עם האדם שחי באותו בית בצורה רגישה מאוד ועם הרבה הומור, מתחילים לזרוק לאט לאט דברים. אנחנו באות עם סלים מאוד מסודרים, סל לזריקה, סל לשימור ארוך וסל לתרומות, וזה מאוד עוזר לאנשים להסתדר עם הבלגן שיש להם. בסוף היום זה מסודר. יש איזו כניסה לאינטימיות של אנשים. זאת אומרת, בעצם כל סודות הבית נפרסים בפניכם, שום דבר לא מוסתר, נכון? שום דבר לא מוסתר ושום דבר לא יוצא. ושום דבר לא יוצא. זאת אומרת, אתם, כל האביזרים המוזרים שנתקלים בהם, אתם לא מספרים על זה לאף אחד, זה מאוד יפה. שום דבר. מאוד יפה. תשמעו, הזמן שלנו נורא קצר, ובואו נאפשר, הרי לא כולם יוכלו להזמין אתכם לצערם אליכם הביתה. בואו ניתן כמה טיפים, איך אנחנו בכוחות עצמנו, עד שאתם מגיעות מסדרים. מה את אומרת, עמית? אני אומרת שעניין הסלים מאוד עוזר. לאנשים שקשה להם להתארגן, אם לוקחים סלי כביסה פשוטים, ומחליטים שסל אחד הוא לזריקה, סל אחד הוא לשמירה ארוכת טווח, דברים שצריכים אותם לאחר כך גם, במידה ויש ילדים קטנים ורוצים לשחזר בילד הבא, וסל אחד לתרומות, שזה תמיד הברכה הכי גדולה. ולהתחיל לאט לאט מחדר קטן, פשוט למיין אחד אחד. בסוף היום מרגישים הרבה יותר טוב. שוב, סל אחד לחפצים שרוצים לשמור לטווח ארוך, סל אחד לזריקה, סל אחד לשימוש מיידי, ואחד לזריקה. תראו, אני אומר את זה בסוף כי קשה לי להיפרד מזה. ולפני שניפרד, עוד איזשהו טיפ לגבי בגדים וספרים. מה עושים איתם? מה עושים איתם? קודם כל ממיינים אותם. ספרים שאנחנו יודעים שנחזור אליהם, וספרים זה משהו שלרוב האנשים מאוד קשה להיפרד מהם. אז פשוט לסדר אותם במקום שהם יתפסו הכי פחות אבק. אתם עושים גם חלוקה נושאית של הספרים? או לחלוטין לא מפרידים בין... זה מאוד תלוי בבעלי הבית. תלוי כמה ספרים יש להם ואיך הם אוהבים לארגן אותם. זה גם תלוי באיזה חלקים של הבית הספרים נמצאים. רצוי שיהיה איזשהו
סדר בתוך הספרייה, איפה ספרי הילדים, איפה הספרים של קריאה, ספרים שהם יותר עיון. ובגדים צריך להיפרד, דליק, אין מנוס. להיפרד ולתרום, לתרום, זה היה נורא יפה. זה חשוב. שרון, עמית, תרמתם לנו, סידרתם לנו, תודה רבה לשתיכן. תודה לך.